כמעט משרדת הגירה קיבל מכות ממני. בחרת בי. וואלה, הלכתי ברחוב. אני יודעת למה. לקבל תעודת זהות. אבל שיש לך פחד כזה לגבי הילדים, אתה כאילו מסתכל על עצמך ומה שאתה חווה, ואתה חושב שזה מה שיקרה להם. אני אומר, וואלה, אני הבעל הבית. לא, אני רוצה עכשיו לדבר עם הבעל הבית. גם התקשרת אליי מהמכבסה, רוצים פה לדבר עם בעל הבית. אני לא רוצה את זה. בתור בעל, כאילו, להגיד לך את האמת. קודם כל, היה לנו דיל, שתדעו. כשאני הכרתי את סמית, היה לנו איזשהו הסכם, והוא הבטיח לי... ברוכים הבאים לפודקאסט הראשונה שלי, כאן במקום שלי, ולא הייתי יכול להביא מישהו אחר יותר טוב, בגלל זה לקחתי אשתי לעשות את הפודקאסט הזה איתי. כי רוב האנשים מכירים אותי בטיקטוק ואינסטגרם בתור מר הבטיח או מאמן כושר או בן אדם שיש לו אנרגיה הכי טובה שיש. אבל רוב האנשים לא מכירים אותי. אז החלטתי שאני לוקח כולם ופותח להם את הדלתות שלי, שתרגישו מי אני ומה סמית ולמה יש לי את האנרגיות האלה בחיים. אז אשתי פה, מה העניינים קטי? איך את מרגישה? טוב, אני מתרגשת להשתתף בפודקאסט של סמית, שלך, ופשוט רציתי להציג את עצמי. אני בעצם יועצת תזונה ואורח חיים בריא, ואני גם משנה את החיים של אנשים יחד עם סמית, אז לכן אני שמחה להשתתף פה בפודקאסט ולחשוף גם את החיים שלנו. רגע, עשור שנייה. את עובד בשבילי, זה לא עובד איתי. זה נכנס רגע? לא, באמת, זה צריך לחתוך את זה, כי אני הבוס ואת עובדת, בסדר. אז אי אפשר לבלבל, סבבה. אז כמובן, כולם יודע, אני אריה, אי אפשר להיות לכניסה. אוקיי, קטי, מה היה האתגר שלך בזוגיות שלנו? מה היה האתגר? למה אני בחרתי בך מלכתחילה בעצם? בוא נשאל את זה, למה אתה בחרת בי? וואלה, הלכתי ברחוב. אני יודעת למה. לקבל תעודת זהות פשוט. איי. אוקיי, בוא נביא את זה. למה בחרתי בך? כי ראיתי שאת בחורה חכמה, תותחית, ואני יודע שאנחנו יכולים לעשות המון דברים ביחד. ביחס לזה שאני יודע שאם את מקליטה על משהו, את מגיעה לזה. וזה הדבר שאני מאוד מעריך בחיים, כי בתור גבר שהוא בא מאפריקה לתרבות שונה, והוא נפגש עם הבחורה כמו כך, שהיא לא משנה מה היא ומה הולך, היא נמצא ברגע שהיא מקליטה על משהו, קשה להכניס אותך בדברים, בואו לא נשקר על זה, זה מאוד קשה, אבל ברגע שאת מתחילה לעשות משהו, אין משהו שיעצור אותך. וזה הגישה שלי בחיים, שאני מתחילה לעשות משהו גם, אני לא מוותר. ובגלל זה אמרתי, וואלה, יש לי את הסולמייט פה. ולמה את בחרת בי? בגלל שאני בחרתי בגלל שאתה שונה בנוף ישראלי. כי אני לא אוהבת אנשים להיות אותו דבר. מה שאני אוהבת זה בעצם... בעל שנחנק עכשיו הולך למות בפודקאסט. מתרגש. אז בעצם אני פשוט תמיד חיפשתי מישהו שונה, מישהו לא דומה, עם איזושהי ראיית עולם שונה ממה שאנשים בעצם הממוצעים חיים. אז כשאני פגשתי אותך, אז לא משנה מה, כאילו ישר, איך שדיברנו, ידעתי שכאילו אתה לא אותו דבר בכלל, והראיית העולם שלך היא לא אותו דבר של כל האנשים הממוצעים, היא אף פעם לא הייתה ממוצעת, היא תמיד חולמת ותמיד רוצה להתקדם קדימה, אז כאילו זה היה לי שונה והיה לי מאוד מסקרן להכיר אותך הרבה יותר, וזה למה נכנסתי להכיר אותך, עד היום אני בעצם, זה תהליך שאני מכירה אותך כאילו, גם כבר 10 שנים עוד מעט, וזה לא נגמר. אז כל הזמן חוויה, לא משעמם. לא משעמם בחיים שלנו. אז מה היית אומר שהיה אתגר שלנו בחיים הזאת בזמן האחרון? מה האתגר הגדול שבאמת עברנו עכשיו? אני חושבת שכל הזמן עברנו אתגרים, ובכלל בעצם הזוגיות שלנו היא אתגר מפני עצמו. למה?
כי כשאתה יוצא בחוץ עם הבעל שהוא בצבע עור שונה, כהה, ואת הולכת ברחוב, וכולם מסתכלים, ובעצם הפידבקים שאנחנו מקבלים זה כל הזמן פידבקים, לפעמים חיוביים ולפעמים שליליים. אז זה כאילו להיות מאוד מאוד בולטים. אז כאילו כולם רואים אותנו, אי אפשר להתחבא וכאילו להיות ממוצע, להיות כזה צנוע, אין דבר כזה. אז האתגר בפני עצמו זה כאילו להיות כל הזמן ויראלי, זה כאילו להיות כל הזמן בולטים, וזה כולל ילדים, שכן, האתגר שלנו הוא בעצם גם שאנחנו מושכים תשומת לב, וגם האתגר שלנו הוא להתקדם, כי בעצם הבסיס שלנו פה הוא לא בסיס של מישהו שנולד בארץ. אז בסיס שלנו הוא בעצם בסיס של מהגרים, וזה לוקח זמן לבנות את העתיד, וזה לוקח המון כוחות ובעצם מאמצים. ומה את חושב עליי בכל התהליכים האלה שאנחנו באמת עוברים בו? אני חושבת שאתה בעצם הראש של הכנופיה שלנו, ושאתה בן אדם שיש לו, שאתה בעצם בן אדם שיוזם, אוקיי? אם אני בן אדם שנגיד אם יש יוזם ויש את המנכ"ל, אז אני המנכ"ל ואתה יוזם, כאילו המנכ"ל הוא יותר מוריד את זה לשטח, הוא גם עושה דברים בשטח, והיוזם הוא זה שעושה את התוכנית, עושה את החלומות, עושה את הוויז'ן, את האסטרטגיה, אפשר להגיד ככה, אז ככה אני רואה אותנו, כאילו, אני חושבת שזה העבודה שאנחנו עושים, כאילו, שכל אחד יודע, כאילו, עובד הכי, נותן את המקסימום שלו בתפקיד שלו, זה מה שאני רואה, וזה הזוגיות. חד משמעי, על גבי האתגרים, אנחנו לא עברנו אתגרים קטנים, זה חלק מזה, קנינו 2 מקבסות, ובאמת המקבסות האלה פסטנו את הרגל, בהם. וחלק מזה גם שהמקבסות האלה היו נמצאים בשכונות הכי מפוארים בארץ כזה, כן? של אשכנזים. הדבר יפה מזה שהיה לי מאוד אתגרים שם. שזה חלק בהתחלה. חלק מזה שבאמת התקשרו על משרדת ההגירה עליי, כדי לבדוק אותי. חלק מזה כמעט משרדת ההגירה קיבל מכות ממני, והלכנו למשטרה בזה, ובדקו, אמרו לי, וואלה, תתרקק מהם, הם יתרקמו ממקם. חלק מאלה שאנשים פשוט באים לקחת את הכביסה שלהם ולרוש בים סכנות. חלק מזה שלפעמים אנשים היו באים לקנות, אומרים לי, אני רוצה לדבר עם הבעל הבית. אני אומר, וואלה, אני הבעל הבית. לא, אני רוצה עכשיו לדבר עם הבעל הבית. גם התקשרת אליי מהמכבסה, רוצים פה לדבר עם בעל הבית, אולי דברי איתם בשביל לפתור את הפרשה הזאת. אבל הקטע שתמיד אתה חשבת, זה הקטע שכשאתה לקחת שם את המכבסה, אתה חשבת זה בדיוק הפוך. בגלל שאנשים ברמה מאוד גבוהה, אז כאילו זה לא יהיה ככה, וזה כאילו, הם יותר אינטליגנטים אמורים להיות פתוחים בראש, יותר ליברליים, ובפועל זה לא קרה. אז זה כאילו, היה לי סיפור יותר מעניין כזה, שאחד יום אישה הגיעה בקנות, כאילו אומר לי, אני באתי לקחת את הכביסה שלי, אמרתי לו, וואלה, הכביסה שלך לא מוכן, אני רוצה לדבר עם הבעלים עכשיו. אני אמרתי, וואלה, הבעלים לא פה. אני רוצה לדבר עם הבעלים עכשיו. אמרתי, וואלה, הבעלים לא פה. אבל במקרה שאני באמת רואה את זה, באמת היא לא רוצה לעזוב את זה, אני נתנתי את המספר טלפון שלי עליה, ואז היא מתקשר עליי. אני רוצה תעיף את הקושי הזאתי, הוא לא קושי לא טוב. אני אומר, וואלה, הקושי הזה אני מעיף אותו. שמח אם זה לא היה עצוב. הוא לא יהיה שם יותר. ואז היום מאחורי הזה היא מגיעה בקנות, פותח, מה נשמע? איך אתה? בסדר. כאילו לא קרה כלום, וזה היה ממש שחוקים, מתי, וזה לא היה למקרה אחד כזה, לא 2 כזה, כי הדבר אחד שאני באמת מבין את החיים שלי, שאני בולט. אני מאוד בולט. כל מקום הולך, את רואה את זה. אנשים רואים אותי פתאום נכנסים באיזשהו מוד כזה. איך את מרגישה שיש את הדברים האלה? לפעמים אני מגיב או לא מגיב, אבל איך את רואה אותי בדברים כאלה? אני חושבת שזה תמיד בא לך בהפתעה,
שכאילו בכל זאת הרבה אנשים הם לא מתייחסים בצורה גזענית באמת, כאילו הם בסדר, אתה מתרגל ליחס של אנשים נורמליים שהם בעצם מתנהגים בצורה רגילה, ואז פתאום כל פעם שנתקלים בבן אדם שפתאום מתהפך על הראש ופתאום הוא מתחיל להתרחק ממך, שהוא חושב שאתה רוצה לגנוב לו טלפון או אומר כל מיני דברים או ממציא דברים, כאילו פתאום, אז כן, זה בהפתעה, זה כאילו, זה לא שאתה מחכה לזה כל הזמן בדריכות. האמת, אני כן מחכה לזה, כי אני רואה איזה יומית שלי, ובמכבסה שלי, את ידעת, זה קורה כל יום. לא, במכבסה זה היה גרוע, בסדר, במכבסה זה השכונה. וגם באימונים שלי, את זוכרת, זה קרה לי פעם בספורטקס, עשו לי קרם. נכון, אבל זה... איך אני באמת הרגשתי עם הקרם הזאת? ממש הייתי ממש... אתה היית על הפנים, אבל זה היה, היית בתחילת הדרך. היום אתה הרבה יותר חזק ממה שהיית. אתה היום חסון. היום אתה יודע להתמודד עם הדברים האלו הרבה יותר בצורה גם נכונה. קודם כל, אתה יודע שמצלמים כל דבר, ואז אנשים נרתעים. ברגע שאתה מוציא טלפון ואתה מצלם את ההתנהגות שלהם, הם נרתעים, הם מפחדים. אז כאילו זה הדרך, אין מה לעשות. כאילו אם אתה ראינו את נאפסו, אז אתה יודע, זה... האמת, ראינו נאפסו בסרט, אמרנו שזה באמת אמיתי. ראינו נאפסו, אמרנו, וואלה, זה סרט אמיתי, שזה באמת קורה. ובחיים שלי זה באמת, כאילו, אנשים לא היו מבינים שבאים בקנות שלי, ורואים את העובדת שלי, שבאמת בחורה הכי מדהימה שיש בחיים, היא טובה ויש לעובדים, אז כאילו היו אומרים, לא, את בעל הבית או הוא בעל הבית? לא, הוא הבעל הבית, לא, איך זה יכול להיות? עכשיו, אפשר לתאר לעצמך שזה סתם קנות מכבסה, נכון? ודבר אחד גם שאני התקלתי לאמן, למה באמת בקרתי לאמן? כי באמת היינו בתקופה של הקורונה, שהקנויות באמת לא עובדים, ונכנסתי בזה שבאמת בא לי לעשות את דברים עם ולא רק זה, דווקא זה שהלכת לאימונים, אז כאילו, איך אני אגיד לך את זה? כשהיית במכבסה, שאלו מי הבעל הבית, אבל באימונים אתה היית בעל הבית של עצמך, זה לא כאילו מה לשאול, אין מה לשאול כאילו מי בעל הבית. היה כיף, הוא שחור, הוא יכול לדעת שהוא יודע להתאמן. ודווקא, כן, אבל אז אנשים אמרו שזה גנטיקה, כאילו, זה לא כאילו, אתה הגוף שלך, זה לא... זה לא שכאילו אני סובר. זה לא כאילו אתה אגב, היום חזרתי לשיא שלי כמעט, אני מרים בדדליפט, 310 קילו, זה המקסימום שלי. זה בגלל הגנטיקה, מה לעשות? והיום, ואז היה לי פריסת דיסק, ואתה יודע כמה כואב לי לפעמים בגב, ונכנס בכל מיני סטרסים כאלה, ובמיוחד סערת הקרות שלי, נפלתי עם הכואבי גב ברמה הכי מטורף שיש. כן, אבל הקטע שלך... היום אני מתחיל לחזור היום לאט לאט, וכמובן ראינו היום שהרמתי 274 קילו. אבל מה שרציתי להגיד אנחנו אומרים לך מזל טוב, אבל אני לא רוצה להזמין רופא, כן, הביתה, היום בלילה, אז בוא נראה איך זה יתפתח, אבל מה שרציתי להגיד שכמו שתמיד אמרת, ואנחנו מאמינים בזה, שבעצם מה שאתה מרים זה לא הכוח פיזי, זה מחסום של המיינד, של הראש, כאילו, אז עכשיו השתחרר לך ראש, אתה מאמין שאתה יכול להרים את זה, ואתה מרים את זה, ולפני זה אתה הרגשת שאתה לא יכול, ולא הרמת, זה לא קשור. זה. על גבי את ואני, אנחנו שתיים אנשים מאוד שונים באופי. את בן אדם שאוהב לעבוד וסייע לה קשה. האמת שמה שאני אוהבת הכי בחיים זה ללמוד. אז כל מה שאני רוצה בחיים זה שיהיה לי אופציה ללמוד בשקט פשוט דברים שמעניינים אותי. איך באמת נתקעת עם הבעל כזה שבאמת, אתה רואה אותי, אני לא בן אדם הממוסע. כאילו, זאת אומרת, אני לא אלך עכשיו לעבוד במקדונלד ולחזור, כאילו, לקבל משכורת הביתה. והיה לנו מקרים כאלה שסיימתי את הקורס שאתה אמרת לי, אולי תלך ללמוד משם, מקדר כושר. וסלקתי, אנשים אמרו לי, וואלה, משלמים לך 30 שקל. אני אמרתי, אני לא עושה זה. אני מקפס לקוקות שלי ומאמן אותם. ולצערי דבר, הסיפור מאוד מעניין. המשטרה שבאמת, הלקוקות הראשונים שלי, שזה היה בחור, שהאמנתי אותו באגרוף, זה המשטרה שלקח אותי. שוטר שלקח אותי בגלל המשטרת כגירה, התקשרה עליו, שאני לא מוכן לעשות סטופי פעולה. ודווקא הוא התלהב ממך. ואז הוא לקח אותי לתחנת המשטרה. ואז הוא אמר לי, מה, יש לך מוב כזה מגניב, אתה יודע אגרוף? אמרתי, וואלה, כן. הוא אומר לי, אוקיי, אתה יכול לאמן אותי באגרוף?
זה ככה יעשה לי, נוסרת גרופ כזה. אז אתה רואה, בגלל זה אמרתי שלא כל האנשים הם דפוקים, ודווקא היו הרבה אנשים שכמו המנכ"ל של המכבסה, דווקא הוא הפוך. הוא לא נרתע ממך כשבאת לפתוח עסק והוא ראה אותך פעם ראשונה, הוא לא אמר לך מאיפה שבאת. אז כאילו, יש אנשים שונים, כאילו, אין מה לעשות, זה צריך להתמודד. ומה שכן רציתי להגיד, אבל שיש לך פחד כזה לגבי הילדים, שאתה כאילו מסתכל על עצמך ומה שאתה חווה, ואתה חושב שזה מה שיקרה להם. וכאילו, איך אתה חושב שהחיים שלהם יהיו? תראי, כשאני מסתכל על עצמי, ולי גדלתי כמו שמבינה את הסיפור שלי, לא אין לי הורים, אין איזה, בת דודה שלי גדלה אותי, כמובן, היא כמו הורים שלי בחיים. כשאתה רואה אותי, אני גדלתי בלי מישהו שבאמת שומר, בשורה מאוד, היה מלחמה, היה לקס, היה כל מיני דברים. ושיש לי ילדים זה כאילו התקלת דואר שלי, לא דואר כאילו, התקלת ג'נטיקה של המשפחה שלי, של האבא שלי, של האמא שלי. ואם אני נמצא במדינה כמו ישראל, עם כל הכבוד וטוב וכל, יש לי עבודה ממש טובה, יש אנשים מאוד טובים שבאמת אני מאמן אותם, נותן להם שירותים, כמובן לא קל להיות מאמן כושר, יש לך, אנחנו נגיע לזה בעתיד, כאילו נדבר על זה, אבל כשאני רואה את הגזענות לפעמים שאני קובע כלפי זה, הפחד שלי לא בשבילי שמישהו יעשה לי, כי אני יודע, אני יכול להיות בן אדם הכי חמוד שיש, ואני יכול להיות בן אדם הכי מסוכן שיכול להיות. כי יש לי את היכולות לעשות את זה, יש לי את הכוח. אבל הדבר היחיד שיש לי גם השליטה על הכוח שלי, בפנים לשמור את העזבים שלי, להיות רגוע בזמן שהכי קשה. מה אני יכול להגיד לך, אגרוף באמת עזר לי, או מוסו עזר לי כדי לשמור את הכוח הזה. את ואני ביחד שנים ושנים, לא היה לנו את האגרסיביות, את לא תראה זה, ואת לא משנה כמה אני עזבני, אני מוציא זה בחוט ומתרקק עם זה, וזה הדברים האלה שבאמת עוזר לי לחיות את החיים הזאת. אבל לראות את הילדים שלי, שאני קובע את העזבים האלה וקובע את כל מיני סיניות, קובע כל מיני גזענות, וסליחה, לא כולם, יש לי אנשים אדירים היום בחיים שלי, לדוגמה, שהיום באמת הלכתי עם קרן, ובאמת אנשים שרוצים לעזור לי, הרבה אנשים היום, אתה רואה את זה, כל החיים של באים לעזור, כאילו אני לא מבקש, ופשוט באים, יש אנשים שבאמת רוצים לעזור לי, כי הם רואים את האנרגיה שלי, הם רואים את הכוח שלי, הם רואים שאני בן אדם שלא מוכן לוותר בחיים. והאנשים האלה הם רואים אותי באמת, אבל הפחד שלי שהילדים לא יקבעו מה אני קביתי. פן כלכלי, פן פיזי, ואנחנו לא נלך לשום מקום, אנחנו נעמוד פה ואני רוצה להיות דוגמה בשבילהם. ובגלל זה אני לא מוכן, כאילו כל דבר שבאמת קורה לי, אני מפחד שזה יכול לקרות לילדים שלי, ואם זה יקרה להם, אני פשוט לא מוכן לקבל את זה. אז אני חושבת דווקא שככל שאתה תגדל את הילדים עם ביטחון מאוד מאוד גדול, כשיקרה להם, אז הם יוכלו להתמודד. ואתה כמובן, הם גם, יש להם את אבא ואימא, כאילו, כמו שצריך. זה לא כמו שזה היה לך. יש להם ביטחון הרבה יותר גדול, ואנשים שמגינים עליהם. וכמובן שצריך להגן ונגן עליהם במקרה את הצורך. אז הם לא לבד בזה, בסדר? אז, וגם אני נגיד מאמינה נגיד מדינת תל אביב, היא לא כמו ערים האחרות, דווקא בתל אביב יש היום המון זוגות מעורבים, המון, ויש המון ילדים כמו הילדים שלנו, וזה נותן תקווה שעם הזמן, לפחות בחלק מהמקומות, זה יהיה הרבה יותר כיף לחיות כאילו מבחינת, ולא להיות כאילו דואג לגבי הגזענות. אבל כן, זה אתגר של ישראל, זה לא, להיות פה שונה, זה קשה, זה לא, גם אני כאילו, אמנם אני לא... למה את? למה אני באמת? איך אתה קובע את הגזענות? אז אני נגיד, תמיד שואלים אותי אם אני, בגלל שאני רוסייה, אז שואלים אותי אם אני עובדת בסופר פארם, כי אני מטופחת וזה, ואני מטפרת, אז אני כנראה דיילת איפשהו. לא יודעים שאת רואה חשבון. נכון, ועוד עם שיער ורוד, אני פריק כזה, כאילו, אז לא חושבים שאני רואת חשבון, כי אנשים מסתכלים על חיצוניות, הם לא, אין להם מושג מה בפנים באמת קורה. ודווקא אני חשבתי על מה שדיברת, ואני רציתי לשאול אותך,
תראה, יש המון אפריקאים בישראל, ואני לא, כאילו, ואני הכרתי כמה, ובכלל לא רציתי לצאת איתם כאילו אף פעם, רק כשהכרתי אותך, זה כאילו היה שם, ואני רוצה לשאול אותך למה באמת, כאילו, אתה שונה כזה, כאילו, למה שונה? כי אתה גם נורא רוצה להיות אחר, כאילו, מה זה אומר? אתה לא היית רק חושב איך לבלות, איך זה, אתה מבין, איך להרוויח כסף במשכורת, לעבוד בשביל מישהו, ואז ללכת, לבזבז את זה, חיים טובים, לא יודעת מה, אלא אתה כאילו חיפשת להשקיע ולהתקדם, ועשית את האינסטגרם, קודם טיק טוק, ולא פחדת אף פעם, כאילו עשית את זה כאילו דווקא, למרות כולם ולמרות הכל, כאילו למה אתה חושב שבכלל מלכתחילה אתה חשוב לך להיות הבולט הזה, כאילו חשוב לך להשפיע? האם אני הייתי עובדת רגיל, היית עוד, כאילו, את ראית אותי בזמן שבאמת הייתי נמצא כל יום, באמת, מסיבות, לא היה חסר לי שום דבר בחיים, טפו טפו טפו, שנפגשנו בחיים. את ראית אותי באמת שאני ממש עושה ליגה, בן אדם שבאמת, אני חושב שהדבר הזה, כי אני בן אדם לא בנוי לעבוד בשביל אנשים אחרים, וזה אמרתי לה כזה, שאני לא עובד בשביל אנשים. אני עובד בשביל עצמי, אך בשביל עצמי. לא, אני שאלתי למה חשוב לך להשפיע, כי נכון, עבדת, אבל ברגע שנהייתה לנו משפחה, התחלת לחשוב שאני לא צריך רק לאכול היום, וכאילו מה שיש היום תודה לאל וזהו. אלא ישר התחלת לחשוב קדימה, כאילו איך אנחנו בעצם יכולים לחיות אחרת. כי אני רוצה שהילדים שלי יהיה להם משהו שלא היה לי בחיים. אמנם שבאמת לא היה לי הורים, כמו שדיברתי, לי חשוב לי שהילדים שלי, הם יהיה להם הכל, גם ברמה הכי גבוהה שיש, כן? כל מה שאני עושה בחיים היום כביכול, אני עושה זה בשביל עצמי וגם בשביל הילדים שלי, בשביל המשפחה שלי. כי זה חשוב לי להביא, כאילו להיות, אני אמרתי למשפחה שלי באפריקה, כמובן את מכירה את הסיפור שלי זה, שאני הדוגמה, שזה נקרא הסקריפייז, איך קוראים סקריפייז בעברית? הקרבה במשפחה שלנו. כי אני מוכן לעשות הכל כדי לצאת מהמסכנות. ואתה יודע זה, עשיתי המון דברים באפריקה, עשיתי מלא דברים עם עסקים ודברים בחיים, עשיתי מלא דברים שם. וגם עזרתי מלא אחים שלי להתקדם, ועזרתי את עצמי לקום באיפה שאני נמצא. המטרה שלי היא אלא להראות לאפריקאי או לילדים או לאנשים מסכנים, לא רק אפריקאי, אנשים שבאמת חושבים שזה ככה הם גדלו בחיים שלהם, שזה ככה אמור להיות. לא, אני סמית לא מסכים עם זה. זה שאני נולד באור מסוים, זה לא אומר שאני צריך להישאר עם האור הזאת, עם התפקיד שלי לשטוף כלים. לא, אני היזם, אני מאמין בעצמי, שאני יכול לתת עוד מיליון אנשים, עשרות להתקדם, ולדעת שאם אתה רושם משהו, אתה תגיע לזה. ושאתי הכרת אותי, כל פעם הייתי אומר לך, אם אני סמית רוצה משהו, אני משיג אותו. אבל אתה יודע דווקא מה שאני אוהבתי בך, שאתה יותר ישראלי ממה שאתה חושב. למה? כי מההתחלה, מה שאתה אמרת לי, אני רוצה רק ילד אחד. ושאלתי אותך, למה רק ילד אחד? כי אתה אומר, חשוב לי לתת לו הכל, וזה דווקא גישה ישראלית, כי הילד בארץ הוא במקום הגבוה, הוא במקום הכי חשוב, יותר חשוב מההורים, וזה דווקא הגישה הרבה יותר ישראלית, כאילו ממה שגישה אפריקאית, שיש הרבה ילדים, וכמו דתיים, אתה יודע שיש להם הרבה ילדים, ודווקא כאילו כשאתה מסתכל, כאילו כשאני שמעתי אותך אומר את זה, אמרתי, אתה כמו רוסי, אתה רוצה רק ילד אחד, וגם אתה כמו ישראלי, כי אתה חושב, הילד הוא בדרגה הראשונה, אז כאילו... אני גדלתי עם המשפחה מאוד גדולה, שיש לי 40 אחים. כן, אני לא יודעת מה זה. יש לי 40 אחים, אבל כאילו היה לנו חוסר סומת, היה לנו חוסר גישה, היה לנו כל... אז אני במיוחד שגדלתי ככה, אמרתי וואלה, אני רוצה ילד שלי להיות חבר הכי טוב שלו, לעשות הכל כדי להיות עם הילדים שלי, לתת להם מענה, להיות שם. כי אם יש לך הרבה, 15, 30 ילדים,
אז אני לא חושב שיהיה לך זמן, כמו אני עושה יום רביעי, לוקח הילדים שלי, סבתות, אני בא איתם, משחקים איתם. אני אוהב את התקציב הזה, כי זה משהו היה חסר לי בחיים. ואני רוצה שילדים שלי שיהיה להם זה. אמנם שיש את כל הפרקטיקה ואת המענק, הדבר שאני הייתי הכי שונא בכביש, הייתי הולך בדרך, הייתי אומר לה כזה, שאנשים רואים, אנשים שאני חושב פי 10 יותר טוב מהם, פן כלכלי באותה זמן, שהם רואים אותי בכביש, לוקח את הצק סטיק שלהם. כן, אבל זה רק מדבר על המסכנות שלהם, זה לא מדבר שום דבר עליך. למה, כאילו, אני היום לובס, בואי נגיד, שאתה הכרת אותי, הייתי לובס 3,000, בגדים שלו 3,000, 4,000. הדבל שלובש את הפראדה. הייתי, אולי יו, ממש עסקים, הייתי משקיע בזה, ואז היום אני רואה את עצמי, הגיעתי במסקנה, כמו שאת רואה, אני לא קונה בגדים, לא משקיע בכלום, כל משהו בא לי עכשיו. אתה מאמן, זה ערום. להשקיע בילדים שלי, להשקיע בעתיד שלי, לבנות את העתיד שלי, להיות דוגמה לכל הילדים שהם חושבים שהם לא בנוי לזה. ואת רואה אותי כל הזמן, אני אומר, המטרה היחידה שיש לי בעולם הזה, להשפיע על האנשים שהם חושבים בעצמם שהם לא שווה כלום. אז איך את מתמודד עם הדבר הזה? עם מה, איתך? כן. אני רציתי לשאול אותך, אם אתה חושב שלפני שנה היינו עושים את הפודקאסט כזה? וואו, לפני שנה לא היינו עושים את זה, כי את גם אנחנו עברנו הרבה, יש לנו בשנה הזאת. הכרה פריסה גדולה שלנו, את ואני נמצא בטיפול עכשיו, זוגי, נכון? אתה שואל אותי? אני לא יודעת, אנחנו נמצאים בטיפול, אתה... אתה יודע, לא היה לנו חברות, לא היה לנו דיבורים. אמנם שאנחנו נשואים הרבה זמן, יש לנו ילדים כבר כמעט 9 שנים ביחד, אז כאילו לא היה לנו דיבורים. רק הזוגיות הזאת בדבר הזה, זה באמת מביא אותנו להבין אחד את השני, להתקבר אחד על השני. אני בן אדם שיזם, מוכן, עושה עסקים, זז, אבל את בן אדם שהיית בן אדם מאמינה לעבוד ולחזור הביתה. והמטרה שלי היחידה היה להפוך את המוח שלך, להכניס אותך בעולם שלא צריך לעבוד כל החיים שלך כמו איזשהו חזיר, אלא להיות... צריך לכבד את האנשים שרוצים רק לעבוד, זה בסדר. זה לא צריך לעבוד באמת. המטרה שלי היא לא, את מכירה אותי כל הזמן, אני אמרתי לך, וואלה, אני לא בן אדם שבנוי לעבוד לאנשים. לא, אני לא אמרתי עליך, אני אמרתי שיש אנשים שבוחרים את זה וזה... נכון, זה בחירה שלהם, זה לא שאני לא מזלזל בהם, אספה כלילה. אני ידעתי שאני לא רוצה להיות אחד מזה, כי קודם כל, ברגע שאני רואה את עצמי תלוי לבן אדם, אני מרגיש כלום. אני מרגיש שאין לי שליטה, אני מרגיש שאין לי כוח, אני מרגיש שאני לא זה. אז חברים, בקיצור, לחיות עם הבן אדם שהוא גם מנטליות שונה מהמנטליות הרוסית, אוקיי? גם בעצם בן אדם שהמנטליות שלו, בוא נגיד ככה, לא יודעת, קוגניטיבית שונה לגמרי, כי אני הייתי חיה בעולם X, ככה גידלו אותי, רק תלמדי, ואז הכל יהיה טוב, את תהיה מסודרת, כי את למדת הרבה, אז את אינטליגנטית, זה הכי חשוב. לא מעניין עכשיו כמה כסף יש לך, כאילו, וגם שכאילו, לא לימדו אותי מה זה להיות יזם, ובכלל שצריך ליזום, שפשוט הולכים לפי אינרציה של החיים, איפה החיים לוקחים אותך, שם את הולכת, והאמת, כאילו, שאני הכרתי עצמי, גם לא היה לי מושג מה אני רוצה, או איזו זוגיות, או משהו, פשוט זרמתי עם החיים, כאילו, ועכשיו רק אני מתחילה לקחת שליטה על החיים. האמת, אני רואה אותך בשינויים בזמנים הקרון. כאילו, לא הייתי יכול להגיד שאני יותר מבסוט בתור בעל, כי באמת עשינו שינויים מטורפים בזמן הקרון, כאילו. בין הזוגיות שלנו, בין הטיפולים שאנחנו עושים. היינו במצב באמת קפוץ לגמרי. ואנחנו... לפעמים המשבר הוא זה שבעצם מעורר בן אדם ונותן לו סתירה גם לי וגם לך.
צריך לפעמים, כמו שסמית אומר, אם אתה נופל למטה, אין לך כבר יותר לאן ליפול, משם אתה כבר יכול רק להתרומם, לקום ולקח את עצמך מחדש, לגדול בן אדם אחר, בן אדם חדש, שלא רוצה להיות למטה שם יותר ולהרגיש את החוויה הזאת אף פעם. מה היה קורה לך שאני הייתי אומר לך כל הזמן, אמנם היום אני לא מיליארדר כבר או מיליונר, בטח בזמן הזה, מה הייתי אומר לך אני אהיה מיליונר פה, אני אעשה את זה. מה אתה היית באמת מרגיש במוח שלהם? קודם כל, היה לנו דיל, שתדעו. כשאני הכרתי את סמית, היה לנו איזשהו הסכם, והוא הבטיח לי שאני הייתי מאמינה בפרי טיילס, שאני לא צריכה לעשות כלום, אני רק אהיה מלכה, וסמית הוא יהיה עשיר. ככה הוא אמר לי, אני אהיה עשיר. אמר לי ישר את זה. אז אני חיכיתי שהוא לבד יהיה עשיר, אבל זה לא עובד. מתברר שבזוגיות צריך שני אנשים, כי אין מה לעשות, אחד מושך לצד השני ואחד מושך לצד האחר, אז לא יכול להיות פה cooperation ולא יכול להיות פה בעצם להיות צמיחה של המשפחה. אז לכן שהוא היה אומר לי את זה פעם, אז הייתי רק אומרת, טוב, נו, שיפתור את הבעיה, אם הוא אומר שהוא יהיה מיליונר, אז איכשהו שיעשה את זה פשוט, מה הוא רוצה ממני, כאילו, מה אני קשורה לזה? אני בינתיים פה מחכה. אז זה היה פעם, אבל... הדיל הזאת, זה באמת, זה נכון שאני אמרתי. אבל היום זה לא ככה, בסדר, זה היה פעם שלא חשבתי שיש לי אחריות על החיים שלי, בסדר? אז היום... אני ממש, קודם כל, אני גם יותר מאמינה בך ממה שהייתי מאמינה כשהיית אומר את זה פעם. כי לא לקחתי אחריות על שום דבר כאילו בחיים שלי, ולא הייתי מאמינה בך, בסדר? אז היום ממש אני הפוך, אני מאמינה בך 100%, כל דבר שאתה רוצה זה באמת אפשר לעשות, וגם אני תומכת בך 100%, וגם אני מוכנה להגן עליך מכל האנשים שיגידו שאיך אתה, לא יודעת מה, אתה לא שגרתי, הסרטים שלך לא בסדר, העברית שלך לא בסדר, כאילו אני היום מבינה שהדרך הזאת של לעשות, היא הדרך היחידה שיש, אין דרך פרפקשן כמו שהיו מלמדים אותי, אין פרפקשן, יש עשייה, מי שעושה הוא מצליח, מי שיושב וחולם, רק יושב וחולם חלומות, לא נהיה שום דבר, אז אני חובה היום, אפילו שאנחנו לא בפיק שם כבר בטופ שאמרת זה, אבל כאילו יש דרך ממש שאני מאוד כאילו מרגישה את הדרייב של הדרך, כאילו זה ממש כיף, ולא משנה איך זה יסתיים, כאילו אני כן חושבת שהדרך זה הצלחה, כאילו אין פה משהו אחר. חד משמעי, הדרך זה הצלחה בשבילנו, אבל במיוחד עכשיו את רואה אותי, את רואה להיות במאמן כושר, זה דבר, כאילו רוב האנשים רואים, סמיתי, זה מבסוט, זה, אבל יש לי יומים שאני לא, כן? את בתור זוגיות שאני ממש כמו בן אדם, שאני ממש לא. למה? כי פתאום מבטלים לי 2, 3, 4 אימונים ברצף, 5 אימונים, ואני תלוי לדבר הזה, אתה הבנת? אז מה אני עושה? לפעמים אני נכנס בסטרס, בחרדות, מה אני יכול לעשות כדי לצאת מזה? מה אני יכול לכזר את זה? כי אני מבין, כאילו, כשאתה עובד עם אנשים, זה דבר אחר. את מכירה אותי בתור שהתחלתי לאמן, הייתי מאמן אנשים בחינם, כאילו בהתחלה זה לא היה לי מעניין אותי כאילו כסף, כי היה לנו את הביזנסים, כי היה לנו את העסקים שבאמת זזו. וכשהתחלתי לאמן אנשים, אני התחלתי להבין שאני צריך גם לשים גבולות. הגבולות האלה, כל פעם שאני עושה מהגבולות האלה, אני מקבל פטיש בראש, ואני מבין את זה, שבאמת אני חייב לגזור את הגבולות האלה. אבל זה למידה של, נגיד, בתור כל איש עסקים, סתם דוגמה, בכל עסק יש לו עניינים, יש לו דקויות, יש לו ספציפיקות שלו, אוקיי? זה מה שאתה לומד עכשיו, כאילו, בתור מאמן, יש לך אתגרים, בוא נגיד ככה. האתגרים שלך זה בעצם, כשאתה לא שם גבולות, אז שאין לך תקנון ברור איך הדברים עובדים, אז הכל מתחיל להיות כאוס. נכון, אבל זה מגיע, הגבולות האלה, הפריסת לא. גם כן, עם ניסיון, אבל הפריסות הגבולות האלה הם כאלה כשמגיעים, שאני פתאום מאמין באנשים. את מכירה אותי, כאילו, לי לא היה לי, כאילו, קברים. וכל הזמן, כי אמרתי לה כזה, לא אומר שאין אנשים, ואני ממש אשמח להכיר אנשים טובים ויותר שיש להם זה. אני חושב שכל בן אדם שמגיע לך, יש לו את האינטרס שלו,
והאינטרס הזאת, אם הוא לא בא באינטרס בצד שלי, אז כאילו אני לא יכול להסתדר איתו. אז אני תמיד הייתי כאילו כזה לולו וולף. ובזמן האחרון גליתי את הצד הקץ, אני גם יכול לפתח את עצמי. אמנם שפתחתי את עצמי בעולם הזה, ובאמת נפגעתי מיליון פעמים בדברים האלה. סיפורים שבאמת זה עובר בחיי שלי. מה שאני מנסה להגיד, כלומר, שלא הכל ורוד לפעמים, אבל אני תמיד מוכן להתקדם, לראות את הדברים ולבנות את הגבולות האלה. כמו היה לי עם אחד מתאמן שלי השבוע הזאת, שכל פעם מבטל לי בדקה 90. אומר לי, סמית, בבקשה, כי תעשה לי שינויים, בבקשה, תקליף את השעות, תעשה את שעות ככה, תביא את השעות. אבל זה מתאמן שבאמת עזר לי בחיים, אתה מבין? בשבילי, בן אדם עזר לי, מגיע לו עזרה. אתה הבנת? עזרת לי, אני עוזר לך. בסדר, זה יותר אישי, בסדר, זה לא מתאמן רגיל. אני מוריד לך את המכיר, אני מוריד לך כזה, אני עושה לך את המעשים, אני מתקדם איתך, אני נותן לך הכל. ואז בן אדם מגיע במצב שאני לא מבסוט בו, כי קודם כל, בן אדם הזה גורם לי לאבד 3, 4 מתאמנים, 5, 6 מתאמנים, ואז הוא מזלזל בי בדברים, ואז אני כאילו מתקשר, ואומר לי, וואי, אחי, זה לא בכוונה. עכשיו, לרוב האנשים שיכולים לשמוע את הדברים, יגידו, וואו, למה זה ככה? לא, בן אדם עזר לי. בדרך כלל, אני בן אדם שלא הייתי לוקח עזרה מאפריקה, ואני אומר את זה, לא מקבל טובה לאנשים, כי אני חושב כל טובה יש לו את הבעיה, את המכיר שלו. אבל אני קיבלתי טובה פעם אחת, קיבלתי פטיש גם בראש. עכשיו, מה אני צריך להגיד לעצמי בדברים כאלה? מה שאתה צריך להגיד, שכמו שאומרים תמיד, העסקים והחברות לא מערבבים. בסדר? אז זה מה שאומרים, כי אז אתה צריך להחליט, או אתה חבר או אתה מאמן, כאילו, או אתה איש עסק שאתה צריך להתפרנס. כאילו, יש פה סתירה, אז לכן אולי לא סתם, הרבה פעמים אתה לא צריך לפתח עם המתאמנים, אולי תקשורת מעבר לאיזושהי חברות שטחית, אתה מבין מה אני מתכוונת, ולא ללב. היה לי, את מכירה, כאילו, שהתקלתי לאמן בסוף. תמיד היה לך אבל את זה, גם עם המתאמנים שלך בהתחלה, גם בפארק, היית נקשר לאנשים והייתם ביחד וחבר'ה, ואז הם התחילו להיעלם, ואז כאילו לבטל, ואז היית סובל, כל פעם כאילו אתה תמיד לוקח ללב אנשים, ואז... נכון, כי אני בן אדם שסגור, אני מאוד מאוד סגור. ברגע שאני פותח את עצמי בן אדם, אני כאילו גם יותר מדי פתוח. זאת אומרת שאני פתוח, שבן אדם יכול לפגוע בי, וזה... אבל זה תסמית, בייב. אז זה למה אתה מקבל גם הרבה פידבקים חיוביים ואהבה וזה, כי כן, כי אתה מרגישים את זה, את האנרגיה הזאת, מרגישים שזה אתה, בייבי, ולכן מן הסתם זה תמיד יש סיכוי להיפגע. נכון. אנחנו עברנו בשנה קשה, בשנה שאני באמת לא מצאתי את עצמי בחיים בדברים האלה, ובטוח אולי גם את, בטוח את גם לא הייתה בסיטואציה כאלה בחיים. אבל זה לא, אני בן אדם שתמיד היה לי שליטה, תמיד בפן כלכלי, לא היה לי יותר מדי, אבל גם לא היה לי קסר, כאילו, בחיים, כאילו. עכשיו, כדי להיות במצב שבאמת אנחנו היינו, זה לא הייתי שם, אף פעם. כאילו עדיין אנחנו, כן? בפנים, כן? אנחנו יוצאים, מגלגלים וזזים בקעים, כאילו. אבל זה דברים... זה הקטע, איך קמים בבוקר? איך קמים. כאילו, משהו לנו בזמן הזאת, בלגבי הכושר הדברים שלנו, רוב האנשים לא היו קמים במיטה כבר, היו נשארים בבית. אין לי אפשרות לוותר. את מבינה מה אני אומר? כי אין לך אופציה לא לקום, אין לך אופציה לא... ילדים, ויש לי אותך, ויש לי משפחה שלי, וגם אני רוצה להיות דוגמה לאנשים אחרים שהם עוברים במשברים האלה. אז אני קם כל יום עם הכוח, אנרגיה ורצון, כדי לעשות את השינויים האלה שבאמת עברנו, שאנחנו עוברים. ואני עברתי מלא אתגרים בחיים. אתגר של מלחמות, שהייתי בגיל קטן, אתגר של...
לעבור במדינת זרה אחרת למדינות זרות אחרים, להיות הזוי בפנים וגם להתקבר באנשים בשמה. אתגר גם בישראל להיות פה, להפוך במקום להיות איזשהו בחור שיושב בתקנה מרכזי, מתבקיין על הקיים. אתגר להיות, לעמוד על עצמי, לקום, להראות, זה אני, וזה עצמית. משהו, אתה רואה, זה משהו אתה מקבל. אני בן אדם אנרגטי, נמצא מלא אנרגיה, עם הילדים שלי, איתך, בחוץ, אני נמצא עם האנרגיה כל הזמן. לפעמים קסר לי כי... אבל אתה לא לוקח כלום, אז איך האנרגיה? כאילו, אין זה סמים, משהו. אימונים, חיים שלי, אימונים. אתה רואה שאני בן אדם חולה על האימונים. תחרות בעצם גם עזרה לך. התחרות תמיד עוזר לי. בודי בילדינג, כאילו עזרה לך, בעצם היה לך מטרה... להשיג משהו. להשיג משהו, היה איזושהי תקווה.